שלום חברים, שלום חברים. אני רוצה לעשות עכשיו שידור חשוב מעין כמוהו. ואולי במבט ראשון, בהאזנה ראשונה, יכול להיות שזה ייראה כמו איזוטריה, זה ייראה... שמה? מה זה נוגע לנו בכלל למושגים האלה? וכן, יש בעיות כל כך חמורות, יש את כל הדיקטטורות הקורונה, יש את ה... עלייה בטרור, יש את הלחצים הכלכליים, יש את כל הדברים האלה. מה עכשיו לדבר על תורה לשמה ולדבר על כל מיני דברים שנוגעים ליידישקייט? מה זה נוגע אלינו לחיים היומיומיים שלנו? ובאמת מי שמכיר את כתבי בעל הסולם, אז הוא יודע שהנושא הזה של תורה לשמה, של לעשות מעשים בכוונה לשם שמיים וכולי, זה מופיע ונוכח מאוד, וזה פשוט אחד מעיקרי התורה של בעל הסולם. אבל אנשים לא מבינים. איך זה מתרגם למציאות היומיומית שלהם? מה הקשר? זה שייך לחסידים, זה שייך לעובדי השם. אנחנו אפילו, רוב האנשים אומרים, אנחנו אפילו לא דתיים, אנחנו לא באים לבית כנסת, זה מה שייך לנו בכלל לעשות מעשים לשם שמיים. מה זה קשור אלינו? בן אדם שהוא שומר שבת כל יום וכולו בתורה ובגמרא וזה, אולי זה מעסיק אותו. אבל זה לא, אנחנו לא מקצוענים, זה לא נוגע אלינו. אז בשביל להבין את זה צריך להבין שכל התורה מתרגמת בצורה של שורש וענף. האמונה היהודית היא שהפסיכולוגיה והאופן שבו היהודים מתייחסים לתורה ולדת מתרגם, כמו ממש כמו מין שפה כזאת, כמו מילון, מפנים לחוץ, לדברים שקורים בעולמנו, לתפיסות המחשבה, להלך הרוח החברתי, למצב החברתי התודעתי, ששאר העולם, גם כולל של עם ישראל. זאת אומרת, זה כמו מין מעגל כזה, שיש את האופן שבו היהודים תופסים את הדת, הכוונות הכלליות, המוטיבציה, שבשבילה הם עושים מעשים דתיים, וזה כמו השתקפות של הלך הרוח התודעתי של המערכות וכלל העולם וכו'. כשמתרגמים את זה לשפה כזאת, דברים כבר נשמעים אחרת. אפשר להסביר את ההשלכות של עשיית מעשים שלא לשמה. את הגיהנום שהמערכת הזאת כבר יוצרת עבורנו, שכבר אי אפשר להכיל אותו. שכבר אי אפשר להכיל אותו, הגיהנום הזה של השלא לשמה כבר עולה על גדותיו. פעם הממסדים, המערכות, היו הרבה פחות מפותחים. השליטה שלהם על האנושות הייתה הרבה יותר קטנה. ולכן עיקר מסוים באיפשהו, בערים של אירופה, בהרי אירופה עם העיזים והכבשים שלו והפרות שלו, לא השפיע עליו כל כך באופן כל כך ישיר שחיתות שלטונית שנעשית במסדרונות השלטון של הרי הבירה. אוקיי? היום אנחנו כבר כל כך קשורים אחד בשני, זה בזה, שהשחיתות הגלובלית משפיעה על כולנו. המערכת הממסדית שלנו היא מערכת בירוקרטית, חסרת כל נשמה וחסרת כל לב, של מעשים שלא לשם שמיים. מעשים בירוקרטיים של חיצוניות גרדה. המערכת הזאת היא השתקפות של המערכת הרבנית שהתפתחה לנו, שמדירה את פנימיות התורה מתוכה. זאת אומרת, הלך רוח שחושב שאנחנו נקיים את כל השולחן ערוך כמו רובוט, ציווי, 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 ציוד, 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 והדבר הזה יופיל אותנו לגן עדן. אנחנו נעמיס עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה ועוד נכסים ועוד נכסים ועוד נכסים, והנה פה עליתי לתורה ושם נתתי צדקה ופה בירחתי על במבה וכולי וכולי, והלך הרוח הזה שכל המעשים הללו הצטברו בסופו של דבר לאיזה שהם עתיד בגן עדן, וזו תפיסה בירוקרטית חסרת כל נשמה של התורה. באותו אופן מתנהלים הממסדים שלנו, מתנהלים בלי שום תכלית, והדברים האלה לפי פנימיות התורה הליבה, באמת זה מגדלים שנבנים באוויר. זה שקר, זה דברים שאינם אמת, זה רצון לקבל, זה יצר הרע רוחני. והדבר הזה מייצר תודעה כוזבת, תודעה שקרית, תודעה של רדיפה מוחלטת ונצחית אחרי דברים שהם בנויים באוויר. וזה לא נכון. אותו דבר הממשלות שלנו. תעבדו, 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 ארבעה יתמך תפרי. עוד מיסים ועוד ארנונות, ואם פעם היה מספיק בשביל להיות יהודי, היה מספיק לבוא לבית כנסת מדי פעם בשבת, ופעם פה להניח תפילין, ושם פה, לא יודע מה,
ללכת לשמוע שופר וכולי, והיית נחשב יהודי. מסורת, מה זה מסורתי? היית נחשב דתי. לא היה מושג כזה מסורתי. יהודי שאוהב את תורת ישראל, ולא בהכרח כל היום יושב בבית המדרש ולומד תורה על חשבון הברון. הוא דתי לכל דבר. היום. לא בגלל שההלכה הפכה להיות, הייתה מאז ומעולם כזאת. ההלכה תמיד הייתה, היא לא השתנתה. אבל היכולת לאכוף את ההלכה, לא מה זה לאכוף, ללמוד אותה בממסדים בירוקרטיים כאלה שחופרים וחופרים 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 לתוך הדבר הזה, זה מה שהשתנה. התפתחו ממסדים שחושבים שהם מגדילים את הקדושה בעולם, מגדילים את התורה והמצוות בעולם, אבל בעצם, וחוזרים, מחזירים מטרה ליושנה, אבל זה בדיוק הפוך ממה שהם עושים. הם רק מעלים את הרף עוד יותר ועוד יותר ועוד יותר ועוד יותר, ולדבר אין סוף. והיום, אם כבר פעם היה מספיק לבוא מדי פעם לבית כנסת, היום, אם הייתם מביאים מישהו כמו עובדיה יוסף לדורנו, הם לא היו נותנים לו להיות רב אפילו, כי הוא היה יותר מדי קל עבורם, היה יותר מדי מקל עבורם. הילדים של עובדיה יוסף, את עובדיה יוסף בעצמו לא היו ממנים לרב, לא היו נותנים לו להיות גבאי בבית כנסת. כי ההחמרה הולכת ומקצינה ומקצינה, ואותו דבר יוקר המחיה. אותו דבר יוקר המחיה, זה בדיוק מה שקורה. אם פעם, בשביל לקנות דירה הייתם צריכים לעבוד שנתיים, היום אתם צריכים לעבוד 80 שנה, או 40 שנה, על משכנתאות וחובות והלוואות בריבית, וכל מה שאתם רוצים. ואנשים שואלים, למה לדבר הזה אין סוף? כי הדבר הזה נובע מהשחתה פסיכולוגית של שלא לשמה, של עולם ואנושות שלמה שמתפתחת ללא כל נשמה. שללא כל נשמה, ללא כל תכלית. והמחירים מופקעים ומופקעים ומופקעים, והדת הופכת להיות רק, אתה צריך לעשות עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, ולשים בגדים שחורים, ואשתך צריכה לשים 10 כיסוי ראש, ואתה צריך לשים 10 טליתות, ובשביל מה כל הדבר הזה? הם לא יודעים. הם לא יודעים. אותו דבר החיים שלנו כאן. החיים שלנו כאן לא נהיו יותר יקרים, בגלל שיש איזו סיבה כלכלית מאחורי הדבר הזה. היא נהייתה כזאת בגלל שאנשים שכחו את תכלית החיים. הם מפקיעים, מחירים, מפקיעים, מחירים, מפקיעים, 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 וחושבים שהם יתעשרו. זה אותו דבר כמו בן אדם שהולך לבית כנסת ועושה עוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה ועוד מצווה, וחושב כל הזמן איזה הון יהיה לו בגן עדן. וזה לא האמת. האמת היא שהתורה ניתנה עבור ערבות הדדית. המדינה ניתנה עבור לסייע לאזרחים, ולא להכביד עליהם. אותו דבר ההלכה. ההלכה נועדה בשביל לחבר בין עם ישראל, לא להכביד עליהם. לא לייצר עוד מעמסות, עוד עול. וזה ההבדל בין שיעבוד לגאולה. השלא לשמה היא שיעבוד. וזה כשזה משתקף למערכות המדיניות שלנו, רואים את זה. והלשמה זה גאולה. זה גאולה מתפיסות המחשבה, מהגיהנום והכלא הפסיכולוגי שאנחנו קוראים לעצמנו, עושים לעצמנו במו ידינו. וזה כולל אנשים חילוניים, שהתודעות האלה מחלחלות אליהם ומשחיתות אותם. תראו מה היה כאן בימי הקורונה. בימי הקורונה היה פה סגרים מוחלטים. למה? כי כולם רואים בעליל שממסד מדעי וממסד רפואי משתעבד לאינטרסים של שלא לשמה, משתעבד לאינטרסים שאינם אינטרסים רפואיים, הם אינטרסים זרים, הם אינטרסים של היצר הרע, של צבירת און עבור בעלי און מצומצמים ולא לתועלת החברה עצמה שלשאותה הוא אמור לשרת באמת. הבריאות הופכת להיות משועבדת בידי תאגידים, בידי בעלי הון, על פני האנושות שאותה היא אמורה לשרת. ולכן נכנסים שיקולים זרים לעניין, ותאגידים וארגונים וכולי הופכים להיות בעלי הבית על המדינה. וזה הכל יונק מאותם שורשים. זה יונק מהשורשים שאיבדנו, אנחנו כציבור, כעם, כעולם, כאנושות, איבדנו את היסודות האמיתיים של תכלית החיים. תכלית החיים היא לא להיות עבד לתאגידים, היא לא להיות עבד לשולחן ערוך, היא להיות עבד לבורא. וכשהרבנות, הממסד הרבני לא יגיד את זה, אז מי אתם מצפים להגיד את זה? פקידים במשרד הבריאות? הרבנות הייתה אמורה להיות זו שנלחמת על הדברים האלה. אבל בגלל שהרבנות עצמה היא רבנות מזויפת, היא רבנות של שקר שאין לה פנימיות התורה, הם היו הראשונים לרוץ ולהתחבר למשרד הבריאות ולעתינים של התאגידים והתקציבים והכסף. כי כסף זה המהות שלהם. דרך אגב, מזה יצאה גם הקריקטורה האנטישמית הזה שיהודים רוצים כסף. יהודים לא רוצים. זאת אומרת, הרבה יהודים רוצים כסף. אבל ביותר מזה, זה בא משורש רוחני
של הקליפה שלה, שלא נשמע שהיא איומה ונוראית, היא באמת גיהנום. היא באמת כפי שמתארים אותה. ומהדבר הזה, את הדבר הזה אנחנו צריכים לגאול את עצמנו ולגאול את העולם כולו. אותו דבר אנחנו רואים במערכת, במערכת אכיפת החוק. הנה, היום יצא שהמשטרה מעדיפה לתת כנסות ודוחות לאזרחים נורמטיביים שלא עברו על החוק. מאשר להתעסק עם כנופיות פשע ופושעים. אנחנו רואים את זה, הנה, בטיק טוק מעלים ערבים עם מוזיקה בערבית, גונבים אוטובוס ועוד אוטובוס ועוד אוטובוס. במערכת אכיפת החוק, לא מתעסק איתם. הלוואי עלי רחמנות, כמו שהשוטרים מרחמים על כנופיות פשע של בדואים, מאשר כמו שרחמו עליי ככה כשאני נוסע באיזה נתיב תחבורה ציבורית דמיוני בתל אביב. ואז אומרים לך, מדינת חוק, מדינת חוק. זה האמא שלו שלא לשמע, זה האמא והאבא שלו שלא לשמע. מערכת שלא משרתת את המטרות שלשמה היא באמת, שלשמה היא באמת קיימת, הנה בדיוק זה, זה המילה, לשמה. המשטרה לא משרתת את המערכות שלשמה היא קיימת. מערכת הבריאות לא משרתת את המערכות שלשמה היא קיימת. הצבא לא משרת את המטרות שלשמה היא קיימת. הצבא שם נשלט לחלוטין על ידי גורמים זרים. ואנשים לא מבינים, אנשים, יש אנשים שכבר רואים את זה, שכבר שואלים מאיפה מגיע הדיבוק הזה, מאיפה מגיע הכללה הזאת. והיא מגיעה מתוך בעיות ושברים פסיכולוגיים בתוך התודעה של עם שלם. אפשר להגיד אפילו הפרעה נפשית. ובבעיות נפשיות, בעיות רוחניות, הכלים לטפל הם כלים רוחניים. והבעיה היא שאילפו אנשים לעבוד ושלא לשמע, לציית לחוק ועוד חוק ועוד חוק ועוד הלכה ועוד הלכה ועוד הלכה. וזה לא חוקים כבר. זה כבר שיעבוד. שברגע שמוציאים ממנו את התכלית האמיתית שלו, הרוחנית שלו, הפנימית, הנפשית, הנשמתית שלו, את הנשמה שלו, זה הופך להיות גיהנום. וכן, זה הופך להיות גיהנום. וכשיש לכם ממסד רבני שקץ, שמשקץ את התכנים הרוחניים של פנימיות התורה, התוצאה היא השחתת פשוט הממסדים כולם. והגאולה האמיתית יכולה לבוא, רק מלתקן את הדברים האלה בשורשם. אין הדין נמתק, אלא בשורשו. בגלל זה המקום שממנו אמור לצאת רפואה לכל הדבר הזה, זה בתי המדרש. תראו לעצמכם שבית מדרש, גרב יש, במקום להגיד, כן, תלכו להתחסן, תלכו להתחסן, תסגרו את המדינה, בואו נסגור את המדינה, ויקבל מעטפות של כסף מפייזר, יבוא ויגיד, חבר'ה, חכו שנייה, תרגעו. התורה הקדושה מצווה עלינו קצת מתינות. לא לשלול לאנשים זכויות אזרח. לא להתנהל בצורה דיקטטורית. זה לא דבר שאנחנו אומרים לקבל אותו. כל אחד, ונשמעתם מאוד לנפשותיכם, כל אחד יעשה את ההחלטות שלו בשביל עצמו, אבל אי אפשר שמערכת ומדינה תכפה על כולם. אבל מה? הם רוצים להיות הפוסקים. הם רוצים להגיד לבן אדם מה לעשות בגשמיות וברוחניות, ומה לעשות בחדרי המיטות שלו. אז הם הראשונים לקפוץ על העגלה הזאת של הדיקטטורה. אבל אותה, לא אלה האנשים, לא אלה הגורמים שצריכים להיות בתוך בתי המדרש. היהדות היא לא שיעבוד, היהדות האמיתית היא ההפך מזה. וצריך להחליף דיסקט, ממש פשוטו כמו שמות, בין שיעבוד לגאולה. צריכים לשאר כוח, בוקר טוב לכולם, שבת שבת.